יום חמישי הגיע, והדרך הכי טובה לחגוג את יום חמישי זה לעשות סרטון שבדרך כלל עולה ביום ראשון. ברוכים הבאים לעוד סרטון של קופטר דיל, אני צביקה ואני מסקר גדג'טים כבר 3 שנים, והיום יש לנו 3 חבילות ענקיות, שכדי לצלם את זה הייתי צריך לשים את המצלמה בכלל במסדרון של הבית שלי, כדי שאתם תוכלו לראות פחות או יותר מה הגודל של החבילות האלו. זו החבילה הראשונה שלנו, יש לנו עוד חבילה ענקית, שזו החבילה השנייה, יש לנו פה עוד 2 חבילות למען האמת, שאחת מהן כבר גלויה לכם ואנחנו נדבר עליה קודם. אגב, אם אתם פעם ראשונה בערוץ, אני מסקר גדג'טים כבר 3 שנים, ולמעשה אני מספר על טכנולוגיה וכל מיני גדג'טים מגניבים במשך ההרפתקאות שלי פה ביוטיוב, כמעט מדי יום, אז אתם מוזמנים לחוץ על הכפתור האדום הזה פה למטה כדי להירשם אליי ולראות עוד סרטונים בהמשך, כמו גם סקירות מלאות ונרחבות על המוצרים שאנחנו נדבר עליהם היום. אז מה יש לנו פה? בגדול 2 משפחות של מוצרים. בצד הימני שלי אנחנו נסתכל על מוצרים שהם מאוד מעניינים בתחום הצילום, ובצד השני יש לנו 2 הפתעות. אתם יודעים שאני במסע מטורף לסקר את המוצרים של שיומי, זה חלק מהמטרות הכי גדולות של החיים שלי, והיום אני מתקרב להגשמת החלום הזה בזה שהגיעו לנו עוד 2 מוצרי שיומי פה למטה, אז גם עליהם אנחנו כמובן נסתכל. אבל המוצר הראשון שאני רוצה להראות לכם מגיע מבנד המגנטיק פה בישראל, שהיא למעשה היבואן של DJI, ואנחנו מסתכלים על האוסמו פוקט. מי שלא מכיר, מדובר במצלמת כיס קטנה שלמעשה יכולה לצלם לכם באיכות של 4K יחד עם מייצב מובנה, ממש כמו על הרחפן שלכם, ומי שמכיר את אוסמו ובכלל את רחפני DJI ישים לב שהמצלמה הזאת נראית כמו המצלמה שאתם תסתכלו עליה ברחפני המאביק לדוגמה, רק שפה אתם באמת בלי רחפן, אתם יכולים לקחת את זה. אתם בטח שואלים את עצמכם, צביקה, למה קנית מצלמה של רחפן בלי רחפן? שאלה טובה. הסיבה היא שכמו שאתם רואים עכשיו, אני בעצם גם צלם בלי קשר לרחפנים. אני צריך להיות צלם כדי לצלם את עצמי עכשיו. והרבה פעמים אני מצלם לכם כל מיני וידאוים שבהם אני מדגים איזשהו מוצר, וממש חשוב לי לעשות את זה בצורה הכי טובה שאפשר. המצלמה הזאת תעזור לי לצלם את המוצרים שלי בצורה הזאת. היא גם תאפשר לי לצלם באופן יציב שאני יוצא החוצה. אז יש המון המון חשיבות עבורכם למצלמה הזאת. אם המוצר הזה מעניין אתכם, תענו לי על הסקר פה למעלה בכפתור I, זה ממש מעניין אותי, כדי שאני אדע לדרג בהתאם את מתי נעלה את הסקירה שלו, כי כמו שאתם רואים יש לנו הרבה מוצרים באופן כללי. אז ממשיכים הלאה, זה היה אוסמו פוקט, אני לא פותח אותו מהסיבה הפשוטה שממש תעלה סקירה נרחבת שבה אנחנו נפתח את הכל ונראה לכם את זה. שאר המוצרים, בואו נפתח. מוצר שני שיש לי פה היום, וכמו תמיד אני שם לכם בתיאור של הסרטון פרטים על כל המוצרים שאתם יכולים לראות בסרטון הזה, אבל שימו לב איזו הפתעה, דיברנו על אותה משפחה, אנחנו מסתכלים פה על מכשיר שלמעשה יודע לייצב מצלמות DSLR, ממש כמו המצלמה שמצלמת אותי עכשיו. למה צריך מכשיר כזה? אתם תעצרו שנייה רגע. יש הרבה מאוד אנשים שרואים את הסרטונים שלי ורצים לקנות בלי שום הקשר דברים, אתם לא בהכרח צריכים את זה, אוקיי? אני מראה לכם פה מה הגיע בדואר, זה המטרה של הסרטון הזה. אני עושה אותו כבר כמה שנים, פעם בשבועיים, פעם בשבוע, רק כדי לעדכן אתכם בדברים שהולכים להגיע בהמשך. אל תרוצו לקנות את הדבר הזה, מן הסתיים אתם לא מבינים מה זה, זה גם יקר רצח, אבל המשמעות של המכשיר הזה עבור אנשים כמוני, שהם כבר יש להם ערוץ שעובד הרבה שנים, זה שאני יכול לצלם עם מצלמת DSLR שלי, מי שלא מכיר את המצלמת DSLR שלי שייכנס עכשיו לכפתור I, בצורה מאוד יציבה. והמצלמה שלי גם ככה יציבה רצח, אז זה כבר מוסיף לה יציבות ברמה כמעט קולנועית. זאת אומרת, אני ממש יוכל לעשות סרטים שהרבה פעמים אנשים שהם צלמים שעוקבים אחרי הערוץ הזה, העירו לי למה אני לא משתמש בסליידר וכאלו, אז זה קצת קרוב לסליידר, זה לא סליידר, זה אומר שאני יכול להחזיק איזשהו מוט שמייצב לי את הוידאו. בואו רגע נפתח את זה ונסתכל על המוצר עצמו. אוקיי, וואו, אז כמו שחשבתי וממש ציפיתי שזה יגיע עם הדבר הזה, וזה ממש חשוב שזה יגיע עם הדבר הזה, ואני אמשיך להגיד תיאורים עד שאני אגיע למוצר עצמו. לא, אני ברצינות, זה פשוט מתלהב, כי באמת שאחת הבעיות שיש לי עם כל מיני גימבלים למיניהם זה שהם מגיעים בלי תיק, ופה באמת יש לי תיק מעולה שאני אוכל לקחת אותו לכל מקום. זה היה משהו שהיה ממש חשוב לי, כי לא רציתי עכשיו להתחיל להזמין עוד תיקים, לא יודעת אם זה מגיע עם תיק, אבל היה לי פשוט, חשבתי שזה חייב להגיע עם תיק. וכמו שאתם רואים פה, זה ה-iSteady Gear והוא נראה מטורף. יש לנו פה את כל הכפתורי שליטה, זה לא סקירה, תהיה סקירה על המוצר. אני כמוכם מסתכל עליו בפעם הראשונה, סוללות, מטען סוללות,
יש לנו מה שיפה ב-iSteady זה שהוא כבר מגיע עם החצובה הקטנה הזאת שאתם יכולים למעשה להניח אותו, וזה חלק מהדברים שגם אני אראה לכם בסקירה עצמה. יש לנו גם את הגריפ שמתחבר ל-iSteady עצמו, תראו איזה יופי המסילה פה מאפשרת לשים לי את המצלמה יחד עם עדשות שהן לצורך העניין עדשות זום שהן מאוד גדולות, וזהו. וואו, פשוט איכות מטורפת. בואו נמשיך הלאה, בואו נמשיך לחבילות המסתוריות שלנו. כמו תמיד יש לכם פרטים על המוצר הזה. המוצר הזה כמובן מתחרה בכמה מהמוצרים הידועים יותר והמוכרים בשוק, גם בישראלי וגם בעולם. הוא במחיר מאוד מאוד תחרותי לאנשים כמוני שלא יכולים עכשיו לשרוף 3,000 שקל וכאלו, והוא נותן עבודה מצוינת, אנחנו נראה את זה בסקירה. אוקיי, אז אני פותח שנייה את הדבר הזה, אני מקווה שזה ייקח לי פחות מ-10 דקות ואנחנו ממשיכים. אוקיי, שלב ראשון מושלם, וכמו שאתם רואים, אנחנו מדברים על עוד מנורה של שיומי, עוד בית מנורה עם מנורות לד של שיומי, שעובד עם IG, אז זה משהו שהוא ממש חשוב. לשיומי יש הרבה מוצרים שלא עובדים עם המי-אפ, וזה כן עובד עם המי-אפ. זה אומר שאני יכול להפוך את זה לחלק מהבית החכם של שיומי, שזה סרטון שאני עובד עליו במשך שנתיים, ומתישהו יושלם ברגע שאני ארגיש שיש לי בית חכם, כמו הסינים בסין, שבנו את הכל עם שיומי בבית שלהם. אז ברגע שיהיה לנו דבר כזה, אני אעשה סרטון מטורף בערוץ הזה. בואו נפתח גם את זה ונראה את המנורה. אוקיי, אז זו המנורה שלנו, זה למעשה בית המנורה, כאשר מה שאנחנו מסתכלים עליו פה זה מנורה מעוצבת, מתאימה לחדר שינה בעיקר, וזו מנורה מאוד עוצמתית. המנורות הגדולות האלה של שיומי, יש שניים כאלו שאתם תראו היום, שהן פשוט סופר עוצמתיות. כמו תמיד אני שם לכם את כל הפרטים הטכניים בתיאור של הסרטון, כי אני לא עושה פה סקירה על המנורות האלו, אבל רגע היה חשוב לי להראות לכם שחבילות ענקיות כמו החבילה הזאת מגיעים לארץ בלי שום בעיה, וזה מדהים שבמחיר כל כך זרום של משלוח אתם פתאום מקבלים משהו ענק אליכם הביתה. זה אפילו מונע ממני, גם אם זה היה נמכר פה באזור, זה מונע ממני את ההליכה ואת הסחיבה ואת כל הדבר הזה. אבל כן אני רוצה להוסיף פה בהזדמנות הזאת, זה שתכירו ותהיו נחמדים לשליחים שלכם. אני מכיר ברמה שמית את השליחים שמגיעים אליי כמעט מכל החברות, הם חצי חברים שלי. אני מציע להם קפה, אני מציע להם מים, הרבה פעמים עובדים מאוד מאוד קשה, נגמר להם המים, ואתם יכולים להציל להם את היום, אז תמיד תציעו קפה ומים. אם אתם לא יכולים להציע קפה, תציעו מים לשליחים האלו, כי זה מסוג הדברים שהם סוחבים, והם סוחבים המון כאלו. שליח ממוצע יכול להסתובב עם בין 40 ל-60 חבילות ביום. הרבה פעמים הוא עובר בין עיר לעיר, אז תהיו נחמדים אל החבר'ה האלו. בואו נמשיך אל הנורה השנייה שלנו, שזה למעשה המוצר הרביעי להיום. אוקיי, אז הקופסה יחסית זהה לנורה הזאת, זה לא דומה לקופסאות שראיתי של המנורות הקודמות של שיומי. אם לא ראיתם את הסרטון הזה, תיכנסו לכפתור ה-I, כי פה אני מבין שזו חברה חדשה כנראה ששיומי רכשה, אבל זה עדיין עובד כמו שאמרתי עם המג'יה. אני מאוד מקווה, הנה גם פה רואים את המדבקה של ה-Works with Magia, שזו מדבקה שהיא ממש חשובה במוצרים שלכם, אם אתם רוצים כמוני להפוך את הבית שלכם לבית חכם של שיומי. בואו רגע נפתח את הכל ונסתכל על הנורה. וואו, אוקיי, טוב, יש לנו פה מנורת לד ענקית. יש בפנים מלא מלא לדים קטנים שהם למעשה הגופי תאורה שלכם. בתוך הדבר הזה מעל 100 לדים, אפילו 150 לדים, עוצמת אור מאוד חזקה. המנורה הזאת מתאימה לסלון, אנחנו גם נבדוק את זה כמובן ואני אראה לכם איך זה נראה. אני מקווה מאוד שהשבוע יחד עם האפליקציה וכל הממשקים שאנחנו מכירים מהמערכת שליטה בתאורה של שיומי, הסך הכל נראה מדהים. תראו את האריזה, יש לנו הגנה מעבר לקופסה עצמה, שזה הקרטון הזה שאתם רואים פה שהוא נמצא מאחורי המנורה. אבל דבר אחד מעניין שראיתי בקופסה שלא ראיתי אותו בקופסאות המקוריות זה זה. וואו, תקשיבו, שיומי כאילו מפתיעים אותי כל פעם מחדש. יש פה כפפות, הם אשכרה הביאו לנו כפפות להתקין את הדבר הזה. הם תמיד מביאים לכם גם את הדיבלים ואת הברגים, בדרך כלל בגופי תאורה אתם צריכים לקדוח לתקרה. שימו לב, מי שלא מבין בדברים האלו יצטרך למצוא עזרה כמוני. אני מודה ומתוודה שאני משתמש בעזרה של אנשים שיודעים לקדוח יותר טוב ממני, אבל כן, קיבלנו כפפות, אשכרה, וואו, כפפות מיקי מאוס. Hello guys. טוב, פעם ראשונה שמשהו מסין עולה לי למידות שלי, כי בדרך כלל זה לא עובד ככה, אבל וואו, יש לנו כפפות גם. אז כנראה שנתנו לכם כפפות בשביל כל הנושא של
התקנה של המנורה הזאת, אני מקווה שאין פה איזה חומרים רדיו-אקטיביים או משהו, בגלל זה הביאו לנו כפפות, נראה, בכל מקרה, אחלה כפפות, נוח, אני אשתמש בהם בלי קשר להתקנות של דברים. אז ראינו פה ארבעה מוצרים גדולים, שני מוצרים מתחום הצילום והיציבות צילום, ושני מוצרים של שיומי, שהמוצרים כמובן זה מנורות ונורות. כמו תמיד בתיאור של הסרטון פה למטה, אתם תראו פרטים על המחיר של המוצרים האלו, ובכלל עוד נתונים שלא יכולתי להגיד לכם פה עכשיו, כי כמו שאמרתי, זה לא סקירה, אלא בסך הכל צביקה פותח קופסאות. אחד הסרטונים האהובים עליי ועליכם, מסתבר בגלל הצפיות. אם אתם אוהבים את הסרטון הזה, הדרך היחידה, לא היחידה, אחת הדרכים היחידות שאתם יכולים להראות לי את זה, זה לדי לחיצה על הכפתור של הלייק פה למטה בסרטון. אני מסתכל על כל הסרטונים שלי, וסרטונים שיש בהם הרבה לייקים, זה סרטונים שאני ממשיך לעשות. זה ממש יעזור אם תשקיעו שנייה ותגידו לי אם אתם אוהבים או לא אוהבים, אגב, שזו גם אפשרות, את הסרטון. אני כמובן אראה אתכם בסרטונים הבאים. אני אשים לכם שני סרטונים פה לידי, כאשר העליון מראה לכם את המנורות החכמות של שיומי ממש בהדגמה בסקירה מלאה, והשני מראה לכם עוד אנבוקסינג מגניב כמו האנבוקסינג הזה. אז אני ממליץ לכם לעבור לאחד מהם, ואתם מוזמנים כמובן להירשם אליי פה לקופטר דיל בעברית, או לרוטור דיל באנגלית, שזה אותו דבר כמו הסרטונים שאתם רואים עכשיו, רק באנגלית. אנחנו נתראה בסרטונים הבאים, יאללה ביי.